הלכתי, תרמתי דם. ובואנה, אתה תורם דם ואתה מקבל שאלון לגבי המצב הבריאותי שלך עם מלא שאלות. מלא שאלות, מלא זמן, ואחרי, כאילו, באמצע, אחרי מלא שאלות, שאלה מכשילה כזה, האם אתה נשא איידס? ואני חושב שזאת, השאלה הזאת צריכה להיות בהתחלה, כי אם התשובה חיובית, זה מבטל את כל השאלות שהיו לפניה. אם יש לך איידס, כבר לא אכפת להם אם אתה מעשן או שעשית קעקועים. סתם להטריח חולי איידס, כאילו. לחולי איידס אין הרבה זמן פנוי. בכלל, שאתה הולך לעשות בדיקת איידס, והתשובה החיובית זה מלחיץ, כאילו, גם קשה לרופא להגיד את זה. אני חושב שצריך להקליל את זה, להביא את זה עם עוד משהו כזה, כזה, יש לך איידס וחסר לך ויטמין D. אז אתה אומר, יש טיפול לזה? אומרים, לא, אבל אם כאילו תשתזף, זה יפתור חלק מהבעיה. אני ההפך מצמחוני, אני אוכל בשר מטעמי מצפון. אני חושב שזה לא מוסרי לאכול ירקות, אני אסביר. כל שנה כדי להשיג תוצרת חקלאית, אז טרקטורים ומחרישות הורגים 9 מיליארד עכברי שדה. בעצם כל פעם שאני אוכל בשר, אני מציל עכבר שדה. אלא אם כן זה בשר של עכבר שדה. ואז אני מתכזז עם העכבר שהצלתי. בוא'נה, הייתי בטלוויזיה כל מיני סוסים בהפגנות של ה... גם נגד ה... גם נגד ההפיכה וגם בעד ההפיכה. ואתה חושב לעצמך, בוא נעלה, סוס אין דעה, אה? יכול לשלוח אותו לכל סוס, סוג של הפגנה. יכול להיות אפילו הפגנה למען זכויות בעלי חיים, והוא כזה רופו מפה. קנינו טוקי לילדים, אבל פעם אחת כאילו טסנו לחול, לא היה מי שישמור עליו, אז נתנו אותו לחמי, והוא ישן איתו במיטה ומעך אותו והוא נחנק הטוקי. כן, הילדים קיבלו את זה קשה, היינו צריכים לקנות להם טוקי אותו דבר, קנינו, וליתר ביטחון לימדנו אותו להגיד, אני נחנק.